כאן ברמת הגולן, חוץ מחמורים, אפשר למצוא גידולי פירות, תפוחים, אפרסקים, אבוקדו. אבוקדו? חמורינה, חמורינה! אוי, סליחה. מה קרה? מה קרה? איבדנו חמור, נעלם לנו חמור. מה פתאום? הנה, תראי, אחד, שניים, שלושה, החמור הרביעי נעלם. רד רגע לכאן, אולי תראה יותר טוב. אחד, שניים, שלושה, ארבעה, החמור חזר. בוא נמשיך. וכמובן, הנופים המדהימים של רמת הגולן. לתוך נחל אלעל, החמורים כבר לא מגיעים. אבל בני אדם, בני אדם יכולים לטייל שם בכוחות עצמם. נחל אלעל הוא אחד הנחלים היפים בארץ, עם שני המפלים, השחור והלבן. לפעמים אפילו אפשר לראות כאן צבי ביצות. חמורינה! חמורינה! שוב איבדנו חמור. כן, כן, שוב יש רק שלושה. אתה בטוח? אחד, שניים, שלושה, נעלם אחד. בוא תרד רגע. רגע. אחד, שניים, שלושה, ארבעה. הוא שוב חזר! איך שאני יורד מהחמור, הוא מתגנב חזרה! אולי אני אספור רגע כמה חמורים יש כאן? אחד, שניים, שלושה, ארבעה! ארבעה! חמישה! חמישה! מצאנו חמור חדש! אפשר לחזור חזרה למושב.